בסוף נגיע להכרה הזו, מבטיחים חז"ל, בסוף נבין שאין לנו על מי להישען, אלא רק על אבינו שבשמיים. וכך כותב הרמ"ק, רבי משה קורדוברו, בסוף גלותנו זה, קרוב לזמן גאולתנו, התחזקו הצרות לישראל תכלית החיזוק, וייצר להם הצרות הגדולות אשר יסובבו מכל עבר ומכל פינה, וירבה הצער עד אשר לא יפנו אבות אל בנים, והטעם שהשכינה תדין את ביתה ותביאם על מסורת הברית כדי לזכחם אל הגאולה ולטוב המובטח לנו על ידי הנביאים. אומר רבי משה קורדוברו, שנהיה קרובים מאוד לגאולה, באותם הימים ירבו הצעות לצרף את ישראל כפי הדין, וכל מי שיקשה עורפו ולא יעשה תשובה יובד, וכל מי שייתן צווארו בעול התשובה והמצוות יזכה להיגאל. וכך יתחיל השלב הסופי, השלב שלפני המלחמה האחרונה. כותב המלבין, והנה הכרעתי את הגויים ונשמו מגדליהם, המגדלים הגדולים יהיו שוממים, כמו שכותב הנביא עובדיה נבואה על אדום, ואם בין כוכבים תשים קיניך, משם אורתך, נאום השם. ואם תגביע את הבניינים שלך כמו נשר, אם תגור שם בין הכוכבים, משם באחרית הימים, אני אוריד אותך, נאום השם. באחרית הימים תתחיל מלחמה של בלדן בן בלדן מלך הנגב, הוא יצא למלחמה נגד מלך צפון, ותלת מנקרנאו יפיל, באותם שלושה בניינים, בית ראשון, שני, ותחלה רברבה את ההיכל, ששם יושבים ומתרברבים אנשי הצבא, הפנטגון. בניין הפנטגון גם ייפגע, ובעת קץ התנגח עמו מלך הנגב, והסתער עליו מלך הצפון, ברכב, בפרשים, באוניות רבות, למלחמה על עירק. הזוהר הקדוש מתאר שיהיו שם מספר מלחמות, ואחת מהן עם אוניות של נושאות מטוסים, ואחת דרך היבשה. וכשמלך הצפון פולש דרך בצרה, הוא כובש את בבל. מי זה בא? חמוץ פנים מבוצרה, כזבח להשם בבצרה, וטבח גדול בארץ אדום. וכך גם מנבא הנביא ירמיה, שחי לפני יותר מ-2,000 שנה, הנה אנוכי מאיר ומעלה על בבל קהל גויים גדולים מארץ צפון, חיציו כגיבור מסתיר, לא ישוב ריקה. מפרש המלבין, חיציו כגיבור מסתיר, שחיצי האויב יהיו דומים, כאילו שיש להם שכל, ויבואו מעצמם אל המטרה. עם הטילים והפצצות המדויקות ביותר שנראו אי פעם. פורענות באה לעולם, אלא בשביל ישראל. ראשי המקובלים, בראשותו של הרב יצחק כדורי, זצ"ל, לפני כשנתיים, מודיעים לעם ישראל כולו, שעם ישראל בסכנה גדולה מאוד. וישנה רעידת אדמה גדולה, שעומדת להתקרב על ישראל. עצרות תפילה, מתפללים, ואז רעידת אדמה גדולה, בעיר בם. באיראן, תומכי החיזבאללה, ו-70,000 איראנים הרוגים נקברים חיים מתחת לאדמה. וכשישראל מבקשת לסייע לאיראן, אומרים לה האיראנים, לכו מפה ישראל, הכל בגללכם. נכון, הם צודקים, אין פורענות באה לעולם, אלא בשביל ישראל. אומר לנו הקדוש ברוך הוא, אמרתי אך, תראי אותי, תקחי מוסר,
אוי בנים קטנים יקרים שוברים שלי, מיליארד 200 מיליון מוסלמים עוטפים אתכם, 5.5 מיליון יהודים, כבשה אחת קטנה בין 70 זאבים, מתי תתעוררו, מתי תבינו שאתם חיים בנס? כמו גאולת מצרים, כך קורה גם בדור האחרון, בדור שלי, שלך ושלנו. האלוקים מאותת לנו, מנהל את העולם כולו, סופות, שיטפונות, אסונות, תאונות דרכים מחרידות, מכת אלימות, מכת אבטלה, מכת סמים, מכת תקשורת, כל מכות ביחד. רוסיה קופאת, בארצות הברית, סופות הוריקן, שלגים, סונאמי. הקדוש ברוך הוא מחפש את אלה, שיראו את המכות ויראו את אצבע האלוקים, שיראו ויראו מהקדוש ברוך הוא. החרבתי גויים, נשמו פינותם, החרבתי חוצותם מבלי עובר, נצדו אריהם, מבלי איש מהן יושב. כותב ראשי, הבאתי פורענות על אומות העולם, כדי שתראו ותיראו, כדי שתראו את זה בשידור חי, ותיראו, תעשו תשובה. Jumping, lights went out, people were screaming. I heard a very loud bang, the lights went out, and the carriage filled with smoke. ישנה מפת דרכים אחת, לא של ג'ורג' בוש, של הקדוש ברוך הוא. הרי נתתי לפניך היום את החיים ואת הטוב, את המוות ואת הרע, ובחרת בחיים. ישנה דרך אחת, דרך של חיים, דרך של שמחה, דרך של חינוך ילדים מוצלח, של שירי שבת, של בנים ובנות כולם בדרך האבות. וישנה דרך שנייה, דרך המוות, דרך של איסורים, של פיגועים, של אסונות, דרך ללא מוצא. אין שום פתרון, לא כלכלי, לא חברתי, ומלאה הארץ חמס מפניהם, ולבסוף עתידים בני ישמעאל לעורר את כל אומות העולם לבוא למלחמה על ירושלים, כמו שאומר הזוהר. ראשי הצבא יודעים שאנחנו נמצאים על חבית של חומר נפץ, שבכל רגע היא עומדת להתפוצץ, וכשאתה מתקרב לכיסא ראש הממשלה, אתה מבין עד כמה גדול הלחץ האירופאי. צרפת, גרמניה, רוסיה, ארצות הברית, כולם לוחצים על ישראל. לוחצים שנמסור שטחים לערבים, שנרים ידיים. ובעוד שאלה מצהירים במפורש,